או יותר טוב, בוא נלך על המצב שלא יודע, הפנימי יותר מאוד, פשוט אתה לוקח דף הנייר ורושם איזה יתרונות יש בלחיות. רושם יתרונות. רק כך רושם איזה יתרונות יש בלמות. רושם, עכשיו, אני אומר לך, מה אתה מעדיף לחיות? למה אתה מעדיף לחיות? כי יש יתרונות. אוקיי, עכשיו, מה שאתה צריך לעשות זה להפעיל את השכל שלך. אני אגיד, יש פה גם בעיה שעל המוות עצמו אין לי ידיעה. לא משנה, אין לי ידיעה, אין לי ידיעה, לא משנה מה, אין לי ידיעה. המוות באשר הוא, גיהנום, אחרי שאתה מת מחכה לך גיהנום, אתה פחד למות, יפה, עכשיו אני אגרום לך שלא תפחד למות, גם אם יש שם את גיהנום. גם אם יש לך ידיעה שיש... ככה משהו קצת פחות דרמטי להתחתן. לא, לא, אני רוצה למות, למות, זה יושב לי. לא, אני אומר, גם אם אתה יודע, קח את התרחיש, קח את הדבר שאתה הכי גרוע לך, אני אראה לך איך אתה מגיע למצב של שווה. על ידי שאתה מגיע, אני רוצה רק להסביר קודם כל את הפרינציפ, אחר כך להסביר את זה, הרעיון הוא פשוט. אתה צריך להגיע למשהו של, של, של מאזן אימה שמפסיק את המלחמה. זאת אומרת, אם לכל המדינות יהיה פצצה גרעינית, לא יהיה יותר מלחמות. למה יש אינטרס שיהיה גרעין למדינה האיראנית? כי אז לא יהיה יותר מלחמות. כי אז יפחדו. כי אז זה יפחדו. אבל למה יש... אבל מה עושים? אבל למה זה לא יעזור? אם יהיה להם גרעין איראני, כי הם לא פחדים למות. זה הפעם. אם היית אומר, פחדים למות, יותר טוב שיהיה להם, יהיה להם, מה זה יגמר עליו? אבל הם לא פחדים, זאת אומרת, הם אכפת להם שיש לך. הם רוצים כדי להרוג אותך יחד איתם. שמה, היא באמת, הם פחדים למות. לא אכפת להם, פוטנציאל. בוא נגיד, מניסיון העבר, חלק מה... פוטנציאל רק את האלף. מניסיון העבר, יכולים שלושה טרוריסטים שלא אכפת להם למות, לגנוב ולפוצץ, יפה, אז רצו שלא יהיה להם. עכשיו, מה שאני מנסה לומר זה כזה דבר. בן אדם, אם בן אדם משתכנע ב-100% בדבר מסוים, משתכנע 100% בהיפוך של אותו דבר, הוא בעצם לא יוכל לגבש עמדה לגבי הדבר. זה מה שאני טוען. זאת אומרת, אם אתה רוצה לצאת למקום של השווה, אתה צריך לנסות למצוא טיעונים חזקים באותו עוצמה לשני הצדדים. בסדר, נכון, אתה אומר, אני מסביר את הפרט את העיקרון כולו. לא, אין מה לעצמי. מסביר את העיקרון. אם יש משהו שאתה רוצה להיות שווה כלפיו, זאת אומרת, אני רוצה להגיע למצב שלא ישנה לי אם אני עיוור או רואה. אני רוצה להגיע למצב שלא ישנה לי חייר מת. מה שאתה צריך לעשות, בהקצנה שלו זה לא יודע. אם 100% אתה מבין שזה טוב, ו-100% מבין שזה רע, מה אתה מבין שזה טוב או שזה רע? מה? אתה מבין שזה גם... אם אתה 100% מבין שזה טוב, אתה לא מסוגל לדמיין שזה רע. אבל פה זמנית אתה גם לא מסוגל לדמיין שזה טוב, אז מה אתה יודע לגבי זה שזה טוב או רע? אתה בעצם לא יודע. אפשר לקרוא לזה גם טוב. מה? אני אסביר לך. הכוס הזאת היא גם מלאה וגם ריקה, נכון? אבל אם זה 100% מלא, 100% ריק, היא לא גם מלאה וגם ריקה, היא כלום. מבינה את ההבדל? אין דבר כזה, אבל 100% מלא. את צודק, אין דבר כזה. אבל יש 50-50. יש. 50-50 זה משהו כזה גם וגם. אבל אני טוען. יכול להיות שאין כאן. אין סופי הזה. קודם כל, אני בטוחה בזה ב-100% שאין דבר כזה 100%. כן. אז הנה, יש 100%. אני בטוחה ב-100% שאין אפשרות להגיע למצב שהיא 100% רכה 100% מלאה. אני בטוחה בזה ב-100%. כן. זאת אומרת, שיש אפשרות להגיע ל-100% בדבר כלשהו. כן, אבל לא 100% נגדים אותו. מה? נכון, נכון, נכון. מה? לא משנה, היא לא שמעה. כי זאת הייתה דוגמה לא... תתפלא, אם נתאמץ מכל דוגמה, נגיע לכל מסקנה שאנחנו רוצים. אם נתאמץ. כל מה שצריך לעשות זה לשאול אותה איך את בטוחה ב-100%. למה להסתבך? איך את בטוחה ב-100% שבדקת הכל? לא. אז איך את יודעת ב-100% שאין אפשרות? כי זה... את משתמשת בשכל שלך בבן. למה? אתה יכול להגיד גם שזה 100% בעד. ומי אמר שהחוק הפיזיקה הוא נכון? אולי הוא לא נכון. אולי ביקומים מקבילים יש שכל אחר שיכול לדמיין 100% קיים, 100% לא גם בו זמנית, אולי. את יודעת שאין? אולי הכוס הזאת היא עכשיו 100% מלאה, 100% ריקה, רק בגלל שאת לא מסוגלת בראש להבין את זה, אז את מדמיינת שהיא גם ריקה וגם מלאה. במסגרת מה שאני תופסת כ אני מסכים איתך, אני מסכים איתך, נכון, לזה אנחנו מסכימים, גם בקושי אנחנו מסכימים. אבל זה הרעיון הוא פשוט. מי שרוצה להגיע לחוויה של אחדות, סלש לא יודע, סלש שווה בעיניי, סלש הכל טוב, סלש מה שרוצה, צריך לחדד בתוכו את המקום של ההפכים. כל דבר בעולם
תשאל את עצמך, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון, כל דבר, לא משנה באיזה נושא. אולי ההפך נכון, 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 בסופו של דבר לא תדע שום דבר. זה המסר. זה הרעיון. או במילים אחרות, בוא נוריד את זה לרמה יותר מעשית, תיקח משהו שאתה כן, ברמה הכללית לא אכפת לי שאני יודע שיש קיר. אין לי בעיה שיש קיר. קח משהו שמציק לך בחיים, תשאל את עצמך, למה אני רוצה אותו? אולי לרצות אותו, אולי לא לרצות אותו, אולי כן לרצות אותו, אולי לא לרצות אותו, אולי כן לרצות אותו, אולי לא לרצות אותו. בסופו של דבר אתה תגיע למצב, וואלה, זה לא משנה אם אני רוצה אותו או לא. עכשיו, מתי תגיע למצב? כאילו, את היום לדוגמה, את היום, בואי ניקח אותך. את רוצה לעשות את הדוחות? כן. את 100% רוצה לעשות את הדוחות? לא. אם היית 100% רוצה, לא היית יכולה לדמיין שאת לא עושה, אז כבר היית עושה. היא, עכשיו, את 100% לא רוצה לעשות את הדוחות? גם. את גם רוצה, וגם לא רוצה. עכשיו, מי לא יודע? עכשיו, אני רוצה להביא אותך לחוויה אחרת. אני רוצה להביא אותך לחוויה שמבחינתך לעשות את הדוחות, זה יהיה טוב ב-100% ורע ב-100%, שזה יהיה לך שווה. מבחינתך לעשות דוחות או לא לעשות דוחות, זה יהיה טוב, טוב או רע באותו מידה. מסכימה איתי שזו חוויה שונה מהחוויה של גם רע לי מזה וגם טוב לי מזה? אני לא צריכה להיכנס לחוויה הזאת. תקשיבי, החוויה שלך, את מבינה אותה? גם רע לך מזה שאת לא עושה דוחות? גם טוב לך מזה שאת לא עושה דוחות, נכון? זה את מבינה, נכון? כן. אני רוצה להביא אותך למצב שזה יהיה שווה בעינייך, כמו תינוק. התינוק של השכנים, אכפת לי אם את עושה דוחות או לא? טוב לו מזה? לא. רע לו מזה? לא. לא אכפת לו, נכון? אני רוצה להביא אותך, לא אכפת לו. אז אני צריכה לא להיות אני. לא, תשארי את ולא אכפת לך. תהי את ולא אכפת לך. נסביר עוד פעם. את גם טוב לך חלקית וגם רע לך חלקית. אז מה אני אעשה? לא, שיקרה, כי לא אכפת לך. אם יקרה שתעשי דוחות, תעשי, אם יקרה שלא תעשי, לא תעשי, לא אכפת לך. המצב הזה של הלא משנה, הוא לא כך אטרקטיבי בעיניי. זאת אומרת, אני כן הייתי מעדיפה לא לדעת כלום או לדעת כל למה. למה לא אטרקטיבי? למה לא אטרקטיבי? כי... תקשיבי, תתרכזי. הוא לא טוב בעינייך מהצד שדברים משנים לך. תביני טוב. המצב שבו זה לא משנה לך הוא מאוד גרוע מהמצב שדברים כן משנים לך. את אומרת, אם לא יהיה אכפת לי אם אני אעשה את הדוחות או לא, אני מאוד אסבול מזה שאני לא ארוויח כסף בסוף החודש. מהצד שמשנה לי, שיש לי תכליתיות, מאוד רע לי אם לא יהיה לי תכליתיות בכלל, כי אז ידפוק לי את התכליתיות שלי. אבל מהצד שבכלל לקח תכליתיות, אז זה גם לא אכפת לך שלא תרוויח. את מסכימה איתי? אז למה זה לא אטרקטיבי? זה לא אטרקטיבי. לא, זה הרבה יותר אטרקטיבי. כי מהצד שיש בחיים שלך דברים אטרקטיביים, את אף פעם לא תצליחי להיות מרוצה שבעת רצון. אם משהו בחיים משנה לך, את אף פעם לא תהיי שבעת רצון ב-100% בשום דבר. עובדתית, אם משהו אחד בחיים חשוב לך, את אף פעם לא תצליחי להיות מרוצה ב-100%. כי תמיד יהיה חסר לך משהו אחר. אבל זה לא הקטע? זה הקטע, שמי שרוצה לי... זה התחיל. בהתחלה שהגעתי פה, זה נגיד ההבנה הראשונה שהייתה לי, זה שזה שאני לא מרוצה, גורם לי להיות מרוצה לפעמים, וזה המשחק כאילו. נכון, השלם, את רוצה את המשחק. הכל נכון, השלם, בא לך למשחק. נכון, נכון, אבל יש בן אדם שאומר, עזוב, לא בא לי למשחק, רוצה, תסביר לי איך יוצאים החוצה לנוח. מקובל, אתה אומר, אבל אני רוצה לנוח. הבנתי למשחק, עכשיו אני רוצה קצת לנוח, אני יכול לנוח. איך נחים? מסביר לך, איך עושים כיבוי לנוח, שתרצי לחזור, תחזרי. מסביר לך את האופציה, איך יוצאים נכון, כדי שיהיה משחק צריך לרצות, לא לרצות כל הסיפור. אבל אם נמאס לי, לא רוצה, נמאס לי, רוצה, ובמקום ששום דבר לא משנה לי, שמבחינתי אני אומר, ינצחו, יפסידו, לא אכפת לי. איך מגיעים אליו? על ידי שאתה בודק את כל הסיבות למה זה משנה, אתה בודק את כל הסיבות למה זה לא משנה, עד שאתה מגיע לזה שזה 100% ממש חשוב, ו-100% ממש לא חשוב, ואז אתה כבר לא יודע אם זה חשוב או לא חשוב. קחי לדוגמה את הדוחות, דוגמה, עד עכשיו בתוך משחק החיים, שאת גם רוצה, גם לא רוצה, ויש דינת מקרה כל הסיפור. אבל אם את אומרת, תראה, אני צריכה קצת הפסקה, אני אין לי כוח לקונפליקטים האלה בטוחים. אני גם רוצה, גם לא רוצה, גם רוצה, גם לא רוצה, יותר רוצה, כן רוצה, די, חלס. תן לי לנוח. אני אומר לך, תקשיבי, אם תרצי, תמיד יהיה גם לא רוצה, לא תרצי, תמיד יהיה כן רוצה. זאת אומרת, את רוצה הפסקה, רוצה להגיע לנוח לגמרי, שלא ישנה לי יותר אם אני רוצה או לא רוצה. מבינת הכוונה? איך מגיעים לשם? על ידי ש... ת
תמיד מסתכלים על שני ההפכים. אני רוצה לחדד משהו פשוט. אם אתה בטוח ב-100% במשהו מסוים, ובטוח ב-100% בהיפוך, אז אתה לא יודע אם זה טוב או רע. אם את אומרת, בוא נפתח את כל הקלפים עכשיו, למה צריך לעשות דוחות, למה לא צריך לעשות דוחות? הולכת עם זה עד הסוף, עד הסוף אמר, הטוב, לא משנה איזה סוף, עד הסוף העיקר, אז בסוף תראי שהדבר הכי חשוב בעולם שיכול להיות עלי אדמות זה שתעשית הדוחות. ומצד שני, הדבר הכי גרוע שיכול להיות בעולם שתעשי עד הסוף זה לעשות הדוחות, והדבר הבא תגלי שזה לא משנה בכלל, ושני, והתגלית הזאת, בעצם תביא אותך שזה כבר לא משנה, כי אם זה גם ממש טוב, וזה גם ממש רע, זה כבר לא משנה. זה הרעיון. אז איך אתה הולך לצורך העניין דוגמה רעה? שאתה לוקח דבר שאתה בטוח בו. כמו להגיד, מה בית לא לזה? שאתה לוקח דבר שאתה רוצה להיות חולה, איך אני חולה? למה זה רע שאני חולה? אולי זה טוב. כל דבר תעשו. איך אני יכול לתת מצב של 100% זה? תשאל את עצמך. למה? אני לא... אז נגזר דלך לסבול. מה זה רע? זה 100% רע? שנינו יודעים שאם היית סובל מזה ב-100% לא היית סובל מזה, נכון? אם היית אומר, אתה יודע למה זה רע לסבול? אתה אומר, אתה יודע למה זה רע להיות חולה? כי זה פשוט רע להיות חולה. דהיינו, אין רע מזה, זה רע בפני עצמו. אם זה כל כך רע... מחלה עצמה היא רע בפני עצמו. לא, בפני עצמו. אם היית באמת חושב שזה כל כך רע להיות חולה, לא היית חולה. כי איך שהיית נהיה חולה, היית שם מת, התודעה לא הייתה מסוגלת לשאת את הכאב. אבל יש גם דברים טובים שבחיים, שכאילו מחפרים על זה. נכון, אני חולה, אבל יש גם נגיד, סתם אני... לא היית מסוגל להכיל מחשבה שאומרת אתה חולה, לא מסוגל. אז זהו, זה כל אחד מה זה... אתה חושב על החולה, נעלם. לא יכול לחשוב, אני חולה. למה? כי חולה זה אין רע ממנו, הוא רע בפני עצמו. מה שרע בפני עצמו זה אין רע.